שלום לכם, שמי דוקטור שי שפיר והיום אנחנו הולכים לדבר על משבר האקלים והשפעתו על הסביבה המימית. אני מרצה במכללת אורנים אבל אני ביולוג ימי גם וזה חלק מהעניין שלי. אז אנחנו נדבר מה קורה היום בעולם מבחינת משבר האקלים שכולם מרגישים אותו ואיך זה משפיע לא רק על הסביבה היבשתית אלא איך זה משפיע בעיקר על הסביבה המימית. אז אנחנו יודעים שכדור הארץ שלנו הוא כדור הארץ הכחול. 75% משטח כדור הארץ הוא אוקיינוס, הוא ים. וזה מאוד משמעותי כי עיקר שטח הפנים וגם הנפח של כדור הארץ זה מים. מים שנמצאים באוקיינוסים. האוקיינוסים והימים הם אלה שמבסטים לנו את מזג האוויר. הם משפיעים על מזג האוויר בכל כדור הארץ. ואתם רואים פה יש תחנות מדידה בלב האוקיינוסים כדי למדוד את מצב מזג האוויר בכל רגע נתון. לצערנו אנחנו חשים את זה במיוחד בימים אלה, אתם יכולים לראות על המצח שלי, איך שכדור הארץ מתחמם. ובאמת בעשרות שנים האחרונות טמפרטורת כדור הארץ הולכת ועולה והחום הזה נספג גם על ידי האוקיינוסים והטמפרטורה של האוקיינוסים הולכת ועולה כפי שאתם יכולים לראות פה בגרף הזה. וזה גורם שקיבולת החום, אותה כמות שהמים שהאוקיינוסים יכולים להכיל, כל הזמן קיבולת החום הזאת, הטמפרטורה שלה הולכת ועולה. אנחנו יודעים שחלק משמעותי מההתחממות כדור הארץ היא תוצאה של אפקט החממה. אפקט החממה בגדול זה דבר טוב, כי הוא אפשר שכדור הארץ יהיה עם טמפרטורות סבירות לחיים ברוב האזורים בעולם. אבל יש לנו סכנה שהוא יתחמם יותר. מה זה אפקט החממה? זו אותה שכבת גזים שיש באטמוספירה שגורמות לחלק מהקרניים שנכנסות פוגעות בכדור הארץ ומוחזרות חזרה, לא לצאת החוצה לחלל, אלא לחזור חזרה אל כדור הארץ. הן יוסרות מעין בידוד של כדור הארץ מהחלל החיצון, וגורמות לכדור הארץ להיות חם. אז כל עוד זה לא יותר מדי חם, זה טוב, זה מאפשר חיים. אבל אם השכבה הזאת הולכת ומתאבה, והבידוד נעשה טוב יותר, זה כמו לשים סמיכת פוך באמצע הקיץ במקום סמיכה דקה. למה זה לא עובד? מה שמגדיר אותנו ב-200 שנים האחרונות זה שאנחנו שורפים דלק מחצבי בכמויות שאי אפשר בכלל להעלות אותם על הדעת לפני כן. אנחנו באים, לוקחים את כל כמות הפחמן שהושקעה על ידי הצמחים שעושים פוטוסינתזה והם אוגרים את אנרגיית השמש במשך מיליוני שנים, וזה נהפך לפחם ונפט, ושורפים את זה במשך תקופה של כמה עשרות שנים. זה מייצר כמויות של גזי חממה שמצטברות באטמוספירה, ומעבות את הסמיכה הטרמלית של האטמוספירה ואת אפקט החממה. גזי חממה זה גזים שלוכדים את החום של כדור הארץ. באופן נורמלי, השמש מקרינה עלינו חום. החום נספג בכדור הארץ, גם באוויר וגם בפני השטח, ונפלט חזרה לחלל. זה אומר שחום רב יותר נלכד ונשאר בכדור הארץ, והתוצאה היא התחממות. זאת, כבר בעשרות השנים האחרונות, גורמת להמסה של קרחונים בכל הארץ. המסה של קרחונים, אותה כמות מים שלכודה בקרח, הולכת ונעלמת. והקרחונים נמסים ומוסיפים מים לתוך האוקיינוסים. ההצטמצמות הזאת של הקרחונים גורמת לכמה דברים. אחד, דבר ראשון, זה שמפלס מהים עולה. מפלס מהים עולה, אולי יהיו אזורים שיוצפו בעתיד.
הטמפרטורה של המים עולה. חלק גדול זה בגלל אותו ריכוז פחמן דו-חמצני שמאבא את הסמיכה הטרמלית הזאת, את גזי החממה שיש לנו סביב כדור הארץ. ואנחנו, אחת ההשערות שב-2100 למשל כבר לא יהיו קרחונים, והטמפרטורה של האוקיינוסים תעלה בעוד 2.7 מעלות, שזה המון. התחממות גלובלית זה בעצם התופעה שוברת השוויון הכי גדולה על פני כדור הארץ. אחת הסכנות זה עליית פני הים. למשל, אם כל גרינלנד נמסה, אם הים יעלו ב-7 מטר, אם כל אנטרקטיקה נמסה, יעלה ביותר מ-100 מטר. וזה כבר קטסטרופה. ערים יוצפו, רחובות יוצפו, תשתיות יהרסו. אנחנו צופים שבין 2 ל-3 מיליארד יהיו במצוקה, כי לא יהיה להם מספיק מים בגלל מדבור, בגלל התייבשות, בגלל פחות גשמים. ורצף של בצורות כאלה יוצר לחץ עצום ואנשים מתחילים להגר. ישראל נמצאת באזור מאוד מאוד פגיע, והיא מוקפת על ידי מדינות הרבה יותר חלשות ממנו. העלייה המשוערת הזאת של מי הים, אתם רואים פה בגרף הזה יש כמה תחזיות בכמה זה יעלה. אבל כל עלייה כזאת, אזורים שהם ממש קרובים למה שאנחנו קוראים גובה פני הים היום, יהיו מוצפים במים. ואזורים שלמים על פני כדור הארץ יחוסו במים. לעליית המים הזאת, של המים המלוחים, של הימים והאוקיינוסים, תהיה השפעה גם על מי התהום שמהם אנחנו שותים. יהיו פחות מי תהום לשתות. שלא לדבר על שינוי אקלימי גדול שיוביל באזורים מסוימים להצפות ענק ובאזורים אחרים למדבור, לפחות ופחות גשם. כל השינויים האלה הם בגלל התחממות כדור הארץ. ככה ייראה האזור שיוצף על ידי מים ואנשים שגרים שם לא יוכלו לגור יותר. אז זה אספקט אחד של ההתחממות, עליית מי הים. אבל יש אספקטים נוספים של ההתחממות הזאת הגלובלית. אני איש אלמוגים, אני חוקר אלמוגים כבר הרבה שנים. שונית האלמוגים מאוד יקרה לליבי. והאלמוגים זה יצור שנשען הרבה מאוד על אצות זעירות שנמצאות לו בתוך הרקמות ועוזרות לו על ידי ביצוע פוטוסינתזה לאכול. האלמוגים שבונים את השונית הן מושבות גדולות של בעלי חיים זעירים ממערכת הצורבים, כמו מדוזות ושושנות ים. יצורים אלה מכונים פוליפים, מפרישים סידן שבונה את האלמוג ואת השונית כולה. מבחינת מגוון ביולוגי, שוניות האלמוגים תופסות כאלפית משטח האוקיינוסים ומאוכלסות על ידי פחות מרבע ממיני היצורים הימיים. שוניות האלמוגים נמצאות בעיקר במים רדודים, באזורים טרופיים, ושונית האלמוגים כאן באילת היא בעצם הצפונית ביותר בעולם. למרבה הפלא, כל העושר הזה משגשג באזורים בהם המים עניים במיוחד במזון. שוניות האלמוגים מעלות שאלות שקשורות בהיווצרותה של מערכת חיים כל כך מורכבת. אפשר להשוות את השונית לנווה מדבר בתוך אוקיינוס. הפוליפים המרכיבים את האלמוג אוספים מזון מהים באמצעות זרועות הציד הקטנות שלהם. אבל בסביבה כל כך ענייה במזון זה פשוט לא מספיק. לכן הפוליפים חיים בסימביוזה עם אצות חד-תאיות, שבעצם חיות בתוך הפוליפים ומספקות להם חלק ניכר מהמזון שלהם. קוראים להם שם מאוד מאוד מיוחד, נקראות זואוקסנטלות, הן מאוד חיוניות לחיים של האלמוג. הן מספקות עד 90% מתזונת האלמוג. אבל יש מצבים שבהם האלמוג פתאום מלבין. האלמוג זורק החוצה את האצות הזעירות האלה. תופעה שנקראת הלבנה, בליצ'ינג. ואנחנו היום רואים אותה יותר ויותר, בצורה תכופה יותר ויותר לאורך השנה. התוצאה הזאת, הסיבה העיקרית לבליצ'ינג, זה זריקה של האצות האלה החוצה. הים השקט והצבעים המדהימים מסתירים את הדרמה שמתרחשת
מתחת לאדוות הרכות. שוניות האלמוגים הרדודות במאוריציוס ובהרבה מקומות בעולם סובלות קשה מההתחממות הגלובלית, והאלמוגים רבים מלבינים עקב זריקת האצות השיתופיות, אשר בצוותאות תקינה מספקות כ-90% מתזונת האלמוג. חלק מהאלמוגים ימות מרעב, במידה והמים לא יתקררו והאצות לא יחזרו לתפקד. הצבע הלבן והבוהק של האלמוגים המולבנים מטריד וכואב. הוזמנו למאוריציוס, אלעד ואני, ללמד כיצד ניתן לשקם אקטיבית שוניות אלמוגים. לתת עזרה לשונית ולנסות לשקם. אוקיי. כאן אנחנו רואים איך שאלמוג בריא, ברגע שטמפרטורת המים עולה, הוא זורק החוצה את הזאוקסנטלות. אם הטמפרטורת המים יורדת, הוא ייקח חזרה את הזאוקסנטלות אליו והוא יבריא חזרה. אבל אם זה לא יקרה וטמפרטורת המים תישאר חמה, האלמוג בשלב מסוים ימות פשוט מאוד מרעב. לא יהיו לו את האצות הזהירות האלה שיספקו לו את המזון והוא פשוט ימות מרעב. ככה נראית שונית בריאה. שונית שמכוסה באלפי אלמוגים ודגים. ככה נראית אותה שונית שהיא מולבנת, היא עדיין לא מתה, רק זרקה החוצה את כל האצות שלה. וככה נראית אותה שונית אחרי שהיא מתה. ומהמצב הזה אין דרך חזרה. מצב מאוד מאוד קשה. אילת נמצאת איפה שאתם רואים את החץ. אילת נמצאת בקצה הצפוני של מפרץ אילת. במקום מאוד מאוד ייחודי ומיוחד, ואחד הדברים המעניינים הוא שהאלמוגים באילת, בניגוד לאלמוגים בכל העולם, לא עוברים את תהליך ההלבנה הזאת. בואו נראה למה. מפרץ אילת הוא מיוחד גם בקונטקסט העכשווי, כיוון שהוא אחת משוניות האלמוגים בעולם שנמצאת במצב טוב יחסית. ב-50 השנים האחרונות איבדנו אחוזים גבוהים מכלל שוניות האלמוגים בעולם. הגרייט בריר ריף האייקוני איבד למעלה מ-30% משטחו רק בשנים האחרונות, כך גם הקריבים שאיבדו למעלה מ-80% משטח השוניות שם. ולמעשה במפרץ אילת מעולם לא חזינו באירוע של תמותה, או כמו שאנחנו מתייחסים לזה, כהלבנה של אלמוגים שנגרמת מעליית טמפרטורת מי הים. זאת על אף שטמפרטורת מי הים במפרץ אילת עולה בקצב גבוה מזה שבאוקיינוסים כולם. ושאלנו את עצמנו מדוע זה המצב, איך יכול להיות שכאן אירוע כזה של הלבנה לא התקיים. בדרך כלל מתייחסים לחוק הבליצ'ינג, חוק ההלבנה, שבו כשהטמפרטורה עולה ממעלה עד 2 מעל המקסימום ממוצע באתר, התופעה הזאת מופיעה של הלבנה, שאלמוגים מאבדים את האצות השיתופיות ברקמתם, הופכים לבנים ובהמשך גם מתים. וכאן אלמוגים לא נשמעים לאותו חוק הלבנה, הם לא עוברים הלבנה אפילו כשמעלים את הטמפרטורה ב-5 מעלות מעל המקסימום הממוצע למפרץ אילת. הכיצד? אנחנו חושבים שהדבר הזה קשור להיסטוריה ולמבנה המיוחד של מפרץ אילת. לפני כערך 20,000 שנה, בזמן תקופת הקרח האחרונה, המים נסוגים ממפרץ אילת אל מעבר ומים סוף, אל מעבר למיצרי באבל מנדה, במפלס כאן יורד, ומרבית האלמוגים והחי והצומח של ים סוף מת. ורק לפני כ-7,000-6,000 שנה, כשהמפלס חוזר לפחות או יותר משהו כיום, אלמוגים מתחילים לחזור דרך מיצר באבל מנדה בדרום ים סוף אל תוך ים סוף ומפרץ אילת. אבל כדי לעשות זאת הם צריכים ראשית להתיישב באזור מאוד מאוד חם בדרום ים סוף, שם הטמפרטורות מגיעות לכ-34-35 בקיץ, בשיא הקיץ, טמפרטורות מאוד מאוד חמות.
רק אלמוגים שיכלו להתיישב באזור הזה, לשרוד, לגדול, להגיע לגיל רבייה, ולהעמיד צאצאים שיתקדמו צפונה, הם בעצם אלה שנמצאים כאן כרגע בצפון מפרץ אילת, באילת ובעקבה. כלומר, נעשתה סלקציה בדרום ים סוף שמאפשרת לאלמוגים שנמצאים כאן במפרץ אילת להיות עמידים לטמפרטורות הדומות לאלה של דרום ים סוף. עכשיו ראינו עד כה איך הטמפרטורה משפיעה על מפלס מהים, משפיעה על חום, טמפרטורת המים, כיצד הטמפרטורה הזאת משפיעה ישירות על האלמוגים, על האצות שלהם ועל זריקה של האצות החוצה. זה חלק מההשפעות. השפעה נוספת שתנסו לחפש עליה חומר באינטרנט זה השפעה על הרבייה. חוקרים בארץ גילו שהטמפרטורת המים משנה את מחזורי הרבייה של האלמוגים, כפי שאתם רואים פה, משבשת אותם, וגם זה יכול ליצור בעיה לשונית האלמוגים, כדי שלא יהיו יותר צאצאים, לא יהיו מושבות אלמוגים חדשות. אז חשבו על הקטע הזה, אנחנו נצא להפסקה קטנה ונחזור עם עוד השפעה של אותו פחמן דו-חמצני על הסביבה המימית.
שלום, שוב חזרתם. אנחנו רוצים לראות עוד השפעות של שינוי האקלים על הסביבה המימית. ואני רוצה להכיר לכם עכשיו את אחד ממרכיבי האוקיינוסים החשוב ביותר מבחינה ביולוגית. אלה יצורים, כלל היצורים שנקראים פלנקטון. בדרך כלל יצורים זעירים, אבל לא בהכרח, זה כל אותם יצורים שמושפעים בתנועתם מזרימת המים. בדרך כלל יצורים זעירים, סרטנים זעירים, גיגים זעירים, ביצי דגים וסרטנים, אבל גם מדוזות ענק שיכולות להגיע לגדלים גדולים, נישאות על ידי הים, הן גם נקראות חלק מהפלנקטון. לפלנקטון הזה יש חשיבות מאוד מאוד גדולה במארג המזון. בסיס המזון של כל היצורים בים נשען על אצות זעירות, בעיקר על אצות זעירות שנקראות פיטופלנקטון. אצות זעירות שנמצאות בכמויות אדירות בים, הן גם לוכדות הרבה מה-CO2 שנכנס למים, עושות פוטוסינתזה והופכות וגדלות למזון ליצורים אחרים שאוכלים אותם. בדרך כלל זואופלנקטון, סרטנים זעירים, דגים זעירים, כל הדברים האלה שאוכלים אותם. אותם אוכלים דגים יותר גדולים וכן הלאה וכן הלאה במארג המזון עד לטורפים העילאיים שאתם רואים פה במארג את הקרישים למעלה בשיא פירמידת המזון. אז לפלנקטון הזה יש חשיבות מאוד מאוד גדולה. בואו נכיר קצת את הפלנקטון הזה. How did I get here? Well, it's a stranger story than you might think. I came from a world of drifters, a place few humans have ever seen, the world of plankton. I came from a batch of a million eggs, and only a few of us survived. When I became a larva, I moved among other drifters. My fellow plankton came in all sizes, from tiny algae and bacteria to animals longer than a blue whale. I shared my nursery with other embryos and juveniles, from clams and crabs to sea urchins and anemones. We drifting animals are called zooplankton. The most common animals here are copepods and krill. You could search the world over, but you'd never find a place more diverse than my childhood home. A teaspoon of seawater can contain more than a million living creatures. It can be a pretty tough existence, though. Trillions are born here. But only a few make it to adulthood. He may be no larger than a pinhead, but this crab larva is an arrowworm's worst nightmare. Epic battles between carnivores like these are just one way to get food. But the real powers of this place come from phytoplankton. Single-celled life that transforms sunlight and carbon dioxide into edible gold. Phytoplankton are the base for the largest food web in the world. During the night, many animals like me would rise up from the depths to feed on this sun-powered feast. I was part of the largest daily migration of life on Earth.
During the day, I'd return to the darkness where I'd join my bizarre companions. Cannibals, like this sea butterfly mollusk that eats its next of kin. And comb jellies that beat cilia like rainbowed eyelashes. Some of these snare their prey with sticky tentacles, while others just take a bite out of their cousins. And siphonophores that catch prey with toxic fishing lures. But my favorite would have to be the crustacean Phronema. Its monstrous looks inspired the movie Aliens. It can catch tiny bits in its bristles, but prefers larger prey like salps. With two sets of eyes, this female prowls the deeper water. Prey in hand, she performs one of the strangest behaviors in the entire animal kingdom. With body parts from her victims, she delicately assembles a barrel-like home, feeding her young until they can drift off and survive on their own. Best of all, they make the perfect snack for a small fish like me. Here among the plankton, the food web is so tangled and complex, even scientists don't know who eats whom. But I do. At least now you know a bit of my story. There's so much more to me than just a tasty meal. אז ראינו את הסיפור של הפלנקטון. איך זה מתחבר ל-CO2? אתם מכירים חומציות ובסיסיות את אותו סולם של pH. ואנחנו יודעים שככל שיש יותר מימנים במים, זה חומצי, הולך לכיוון ה-4 ו-0, וכשיש פחות מימנים ויש יותר OH, זה הולך לכיוון העסק הבסיסי. מה שמגדיר אותנו ב-200 שנים האחרונות זה שאנחנו שורפים דלק מחצבי בכמויות שאי אפשר בכלל להעלות אותם על הדעת לפני כן. אנחנו באים, לוקחים את כל כמות הפחמן שהושקעה על ידי הצמחים שעושים פוטוסינתזה והם אוגרים את אנרגיית השמש במשך מיליוני שנים, וזה נהפך לפחם ונפט, ושורפים את זה במשך תקופה של כמה עשרות שנים. זה מייצר כמויות של גזי חממה שמצטברות באטמוספירה. אותו CO2 שחודר לאטמוספירה גורם למים להיות יותר חומציים. עכשיו, כולכם מכירים את הניסוי שבטח עשיתם עם הפנול אדום הזה, איכשהו האדום הזה נהפך בעזרת CO2 ליותר חומצי. אני מחדיר CO2 מהריאות שלי אל תוך הפנול, בואו נראה מה יקרה לצבע שלו. אנחנו רואים יפה מאוד שלאט לאט הוא נהפך לכתום. ואם אני אשקיע עוד הרבה זמן, הוא יהפוך גם לצהוב אפילו. CO2 שחודר אל תוך המים משנה את החומציות של המים. זה מאוד קריטי שהמים נעשים יותר חומציים. הם משפיעים על אותם בעלי חיים שיש להם שלד שעשוי גיר. השלד הזה שעשוי גיר עלול להיות מושפע מהחומציות של המים. אתם רואים מים חודרים, CO2 ועוד מים, הופכים את זה לחומצה, והחומצה משחררת יוני מימן אל המים ומונעת את הבנייה של השלד. אתם רואים פה בשקף את התחזית
את העלייה בכמות הפחמן המומס במים בצד שמאל של השקף, ואת ה-pH שיורד ונעשה חומצי בצד ימין. והתחזית היא מאוד מאוד עצובה לאוקיינוסים שלנו. For 24 million years, the acidity of the world's oceans has remained stable, slowly varying over centuries between pH 8 and 8.3. Since the Industrial Revolution, the ocean is estimated to have absorbed 25% of human CO2 emissions, causing chemical reactions to occur, increasing the acidity of seawater. Between 1990 and 2007, samples show ocean acidity increased by nearly 10%, a rate 100 times faster than ocean pH has ever changed in Earth's history. Increased acidity causes the water to become less habitable for all organisms, threatening the entire ecosystem. The ocean has never had to adapt to so much pressure this quickly. We must reduce CO2 emissions in order to preserve and protect. אז כמות ה-CO2 זה אחד הדברים שמדאיגים, זה גורם מה שאנחנו קוראים את הופעה של החמצת האוקיינוסים. הקו האדום מראה את ה-CO2 שעולה, והקו כחול מראה את החומציות שהולכת ויורדת של מי האוקיינוס, והם נעשים יותר חומציים. החומציות הזאת גורמת לזה ששלדים של בעלי חיים, חלקם הגדול מהפלנקטון, כמו צדפות של יצורים זעירים, אם אני שם אותם בחומצה, יש לי פה חומצה כרגע, אתה מסתכל עליי? יש לי חומצה כרגע, ואני שם בתוך החומצה צדפה, ואתם יכולים לראות את הבועות שיוצאות מהצדפה הזאת. הנה עוד קונכייה קטנה של איזשהו חילזון ימי שעשוי מקלציום, וזה גורם, החומציות מפרקת את הקלציום. גם אותם אלמוגים שבונים את השוניות האלמוגים, השלד שלהם עשוי גיר כמו העצמות שלנו, אם הם יהיו בסביבה חומצית הם לא יוכלו לבנות את השלד הזה. יהיה להם הרבה הרבה יותר קשה לבנות את השלד הזה, וחלקם ממש יתפוררו. וזה דבר שאנחנו לא כל כך רוצים שיקרה. Ocean acidification is caused by carbon dioxide emissions. It threatens the health of our oceans and the animals in it. Let's start by looking at the formation of shells in animals. The shells of animals, like crabs, are formed primarily of calcium carbonate. Calcium carbonate is formed when calcium ions bind with carbonate molecules. Ocean acidification begins with CO2 emissions. Most CO2 is produced when fossil fuels are burned for industrial and automotive purposes. Once in the air, CO2 is absorbed into the ocean through wave action. Once absorbed into the ocean, CO2 combines with water to form carbonic acid. Carbonic acid breaks down easily into bicarbonate molecules and hydrogen ions. Calcium and bicarbonate cannot bind together to form shells. Carbonate that usually forms shells binds more easily with the hydrogen ions. This makes them unable to form shells. Let's review. In a normal ocean, carbonate is taken from the water and combined with calcium to form the shells of many animals. In an acidic ocean, abundant hydrogen ions bind with carbonate and prevent shell formation. Animals, like these crabs and those that depend on them for food, may eventually disappear if they cannot easily form their shells. אז אנחנו רואים שהשינוי הזה, השינוי האקלימי הזה, שמצד אחד גורם להתחממות כדור הארץ, מצד שני גורם לחומציות של כדור הארץ, יכול להביא לשינויים מאוד מאוד גדולים. ואלמוג כזה שנראה ככה, בעקבות, אם נשים אותו בחומציות גדולה, יתברר שכל השלד שלו יכול להיעלם. יכול להיות שהוא ישרוד, יכול להיות שהוא יישאר, אבל השלד שלו הולך נעלם, ואולי הוא יעבור את התקופה החומצית הזאת, אולי לא. והתהליך הזה הוא בהחלט בגדר קטסטרופה לעולם שיש לנו. אנחנו חייבים
אנחנו חייבים לשמור על האוקיינוסים שלנו, על שוניות האלמוגים. זה משאב מאוד מאוד חיוני עבור כולנו, מספק לנו אוכל, אקלים ואת כל הדברים שעולמנו צריך, וביחד אנחנו חייבים לדאוג לזה. להתראות.